אם השארתם פרטים, כנראה שאתם רוצים להרוויח משכורות של 20,000 שקל ומעלה. אז ברוכים הבאים לבית ספר לאפיליאציה. אנחנו בית ספר שמלמד אתכם את המקצוע מנהל אפיליאציה, שבעזרתו תוכלו להגיע למשכורות של 20, 30, 40 אלף שקל בחודש ואפילו יותר. אבל זה כבר תלוי בכם. אני רוצה שתשאלו את עצמכם שאלה אחת בכנות. האם אתם באמת מרוויחים את הכסף שמגיע לכם? כי אין דבר יותר מעצבן מלהיות תקועים בעבודה שאתם שונאים, ואתם לא מרוויחים במספיק כסף. אתם מרוויחים גרושים בסוף החודש, ואז לא יכולים להשתמש בזה בחיים שלכם. ואתם פשוט לא יכולים להרשות לעצמכם את החיים שאתם רוצים. אם אתם יודעים שהגיע הזמן לעשות שינוי משמעותי בחיים שלכם ולהגיע למטרות שלכם, תישארו עד סוף הסרטון ותבינו הכל. אז דבר ראשון, למי המקצוע הזה מתאים? המקצוע הזה מתאים לאנשים שיודעים אנגלית ברמה טובה. זאת אומרת, זה לא חייב להיות שפת אם שלכם, אבל כן אתם צריכים לדבר, לקרוא, לכתוב, להבין אנגלית, כי רוב העבודה היא באנגלית. אז אם אתם לא יודעים אנגלית, זה פשוט לא יתאים. דבר שני, זה מתאים רק לאנשים מגיל 18 מינימום. ודבר שלישי, זה מתאים רק לאנשים שמוכנים ללמוד ולעבוד קשה, כי לא מדובר פה בהתעשרות מהירה. כרגע כנראה שאתם עובדים מאוד קשה ולא מרוצים מהמשכורת שלכם. אתם לא איפה שהייתם רוצים להיות. אתם יודעים שמגיע לכם יותר. אז פה יש לכם את האפשרות לעשות שינוי משמעותי בחיים. אז אם אתם עומדים בשלושת הקריטריונים האלה, פשוט תראו עד סוף הסרטון ואתם תבינו בדיוק איך לעשות את השינוי של החיים שלכם. עכשיו, מה זה בכלל מנהל אפיליאציה? הכי פשוט. אפיליאציה זה מילה אחרת לפרסום. ואפילייט זה בן אדם שהוא מפרסם. הוא מפרסם מוצרים, שירותים, מוצרי כושר, מוצרי היגיינה, מוצרי ספורט, כל מיני שירותים כמו ביטוחים ועוד מלא דברים. עכשיו, מצד שני, יש חברות שבעצם מוכרות מוצרים. יש להם מוצרים, שירותים, גם בכל התחומים האלה, והם צריכים את המפרסמים כדי לפרסם את המוצרים שלהם. זה פשוט עובד ביחד. והמפרסמים, האפילייטס, הם צריכים את החברות כדי שיהיה להם איזשהו מוצר או שירות לפרסם. בעצם המפרסמים והחברות צריכים אחד את השני, והתפקיד שלכם כמנהל אפיליאציה זה לחבר ביניהם. אתם מחברים בין המפרסמים לחברות. התפקיד שלכם זה לנתח את הנתונים, לעקוב אחרי המפרסמים, להגיד להם מה לפרסם, מה לא. אתם קובעים את האסטרטגיה של הפרסום, וככה אתם עוזרים לשתי הצדדים להגיע לתוצאות הכי טובות שיש. תחשבו כמה החברות והמפרסמים צריכים אתכם. עכשיו, מה הקטע? בגלל שהעבודה הזו דורשת רק מחשב וטלפון, אתם יכולים לעבוד מאיפה שבא לכם. מהבית, מהמשרד, מבית קפה, ממסעדה, אפילו מחול. עכשיו, הדבר הכי מעניין, מה המשכורות שמשלמים למנהלי אפיליאציה? תראו, השכר בסיס הוא נע בין 12 ל-14 אלף שקל בחודש, ופלוס בונוסים, שזה כבר תלוי בכם. הבונוסים משתנים מאדם לאדם, וזה תלוי כמה קשה אתם תעבדו. עכשיו, אל תאמינו לי, לכו לגוגל, תחפשו Affiliate Manager Salary in Israel. תראו את המשכורות בעצמכם, תעברו עליהם, תראו אותם בעיניים, תראו את כל הנתונים. אני מבטיח לכם שזה לא המשכורות שהייתם רגילים להרוויח. עכשיו לגבי משרות, כמה משרות יש? האם יש משרות לתחום הזה בכלל? פשוט מאוד. פונים שוב לחברנו הטוב גוגל ובודקים Affiliate Manager Job in תל אביב. ואז תראו בעצמכם, כרגע יש מעל 300 משרות פנויות וזה רק בישראל. זאת אומרת, יש ביקוש ענק למנהלי אפיליאציה, חברות חייבות כאלה ואין אותם מספיק. אז לכם יש פה הזדמנות נדירה. ויותר מזה, החברות שבהן תעבדו מוציאות אתכם לטיסות עבודה ממש מפנקות בחול. הם מטיסים אתכם לכל מיני יעדים מטורפים ולכנסים בינלאומיים. והפעם לא נשתמש בגוגל, הפעם נשתמש ביוטיוב. תיכנסו ליוטיוב ותחפשו בעצמכם Affiliate World Conference ותראו בעצמכם איזה כנסים שווים יש שם. אתם תבינו שביזנס ופלז'ר עובדים טוב מאוד ביחד. עכשיו הדבר הכי חשוב, איך אנחנו, Affiliate School, נכנסים לתמונה? אנחנו עושים לכם קורס מקיף במשך חודש וחצי, שבו אנחנו נאמר לכם הכל מהכל כדי שאתם תהיו מוכנים להיכנס ישר לעבודה. לא צריך תואר, לא צריך 4 שנים מהחיים שלכם. אתם מסיימים את הקורס הזה ויש לכם את כל מה שאתם צריכים כדי לעבוד. ויותר מזה, אחרי הקורס אנחנו ישר עוזרים לכם בהשמה לעבודה. זאת אומרת, אנחנו עוזרים לכם להתקבל לחברות האלה כדי שתוכלו סוף סוף להרוויח את המשכורות שמגיע לכם. אתם לא לבד, יש לכם תמיכה מלאה מאיתנו. יש לנו גם אתר שבו יש צ'אטבוט AI שפנוי לכל שאלה שלכם. אתם ממש רושמים לו שאלה, הוא עונה לכם ישר, הוא מבין פרפקט בתחום הזה. אבל אל תסתמכו על זה, יש לכם גם מענה אנושי כל הזמן. אנחנו זמינים בשבילכם 24/7. אגב, סיפור מצחיק, אבל אתם תחזירו את העלות של הקורס כבר במשכורת הראשונה שלכם. כי המשכורות שמשלמים הרבה יותר
יותר גבוהות מהמחיר של הקורס. יש לכם פה הזדמנות לעשות שינוי משמעותי בחיים שלכם, וזו הזדמנות חד פעמית, אז כדאי לכם לנצל אותה. אז תגידו לי, אתם מוכנים לעשות את השינוי של החיים שלכם? אם אתם מרגישים שהעבודה הזאת נועדה בשבילכם, אז כל מה שנשאר לכם לעשות זה פשוט לרשום את המילה קורס, והצוות שלנו יחזור אליכם עם כל הפרטים על הקורס הקרוב. אז יאללה, תנצלו את ההזדמנות הזאת. אני מחכה לכם בצד השני.